מסוג אחר, בית חולים לדובים. אז כדי לספר קצת על מה זה בעצם אומר, רמז אין שם דובים באמת, מצטרפת אלינו לוטם אסף, שהיא רכזת קהילה ביישוב תומרת, ושותפה בפרויקט הזה, שלום. שלום. טוב, לוטם. רכזת קהילה ביישוב תמרת. תמרת, כן, כמובן. אז אין דובים, אין יער. אין דובים. מה יש? אז בית חולים לדובים זה בעצם פרויקט שקיים היום בפקולטות לרפואה, שהמטרה שלו בעצם לצמצם חרדה של ילדים במפגש כשמגיעים בעצם לטיפול רפואי, דרך חשיפה שהיא מבוקרת. בעצם כל ילד מגיע עם הדובי האהוב שלו, ובעצם מקבל טיפול רפואי ממש כמו בבית חולים. זה בדרך כלל קורה בפקולטות לרפואה, ובתמרת אחד התושבים שהוא רופא, דוקטור אסף סגי, וצוות שבעצם הוא הקים בתוך היישוב, בעצם לקחו את זה צעד אחד קדימה והקימו את זה בתוך הקהילה. בעצם זה פרויקט דגל שקיים כבר 4 שנים, ותושבים שהם רופאים, אחיות, כן, לוקחים חלק בפרויקט הזה. אגב, אנחנו מבינים שזה פרויקט שרץ כבר 4 שנים עוד לפני הקורונה, ואנחנו רואים שיש תוספת מעניינת, עושים לדובים בדיקות קורונה. נכון, השנה בעצם לקחנו את זה צעד אחד קדימה, יש לזה אפילו חשיבות יותר גבוהה היום. היום כשילד צריך באמת לקבל טיפול ומגיע לבית חולים, לחדר מיון, יוצא לו באמת להיפגש עם דמויות שהן יחסית מלחיצות, לבושות כמו אבאמים כאלו. אז אנחנו ממש עשינו, ממש הדמיה, מי שבאמת השתתף ממש לבש את כל הציוד המגן, עשינו בדיקות קורונה לדובים עם התושים, ממש הכל אחד לאחד, עשינו מסכות לדובים. אז הילדים של תמרת רגועים יותר בקשר לקורונה מאשר ילדים במקומות אחרים בארץ בגלל ההתנסות הזאת? אני רוצה להאמין שכן, שהם קיבלו איזושהי חוויה מקדימה באיך זה נראה להיפגש עם דמות רפואית בזמן קורונה. החשיפה המקדימה הזאת הוכחה ממש במחקרים קליניים כמשהו שיכול להוריד חרדה ולחץ, ולגרום ליותר שיתוף פעולה בזמן שבאמת צריך. ואני רוצה להאמין שכן. ממש באים עם הדובי האהוב שלהם, ואיך הוא מרגיש, ועושים לו בדיקת לחץ דם, ובדיקת דופק, וממש גבס אם צריך, או רנטגן, ממש מדמים את זה אחד לאחד לבית חולים. טוב, לוטם, איזה פרויקט חמוד, אולי במקומות נוספים בארץ יאמצו אותו, תראה לי על הדובי איפה כואב, הגרסה האמיתית. אז חשוב לי באמת להגיד שבאמת כל קהילה, יישוב, יש מושב, קיבוץ, עיר שרוצים לקיים את הפרויקט הזה, אנחנו ממש נשמח לחלוק במידע ולספר איך עושים את זה. יחסית מאוד מאוד פשוט, התארגנות עצמית של מתנדבים, ואני ממש אשמח לחלוק את המידע ולתת את הטלפון שלי למי שרוצה ולספר ולשתף. לוטם אסף, תודה רבה לך, וראינו שהילדים מוכנים להביא אפילו את הדובי שהם הכי אוהבים, וזה כבר אומר שהפרויקט מצליח. תודה, לוטם. ביי, להתראות.